עכשיו אני מתחיל. יש גמרא במסכת סנהדרין דף צדיק ח' שמעלה את השאלה שאנחנו כולנו שואלים אותה בתקופתנו, בדור שלנו. השאלה היא שאלה פשוטה, מתי יבוא המשיח? מתי גאולה? כולנו היינו רוצים לדעת. העניין הוא שהגמרא, תלמידה של רבי יוסי בן קיסמא, מסכת סנהדרין פרק חלק דף צדיק ח', שאלו תלמידיו של רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? אני רוצה אולי רק להקריא לכם את זה. אז רגע, הנה, אוקיי. רבי יוסי בן קיסמא, כן, שאלו תלמידיו של רבי יוסי בן קיסמא, מתי בן דוד בא? אמר, מתיירא אני שמא תבקשו ממני אות. אמרו לו, אין לנו מבקשים ממך אות. כן? למה מתיירא שמא יבקשו ממנו אות? אומר רש"י, כן, שהוא מתיירא שמא יבקשו ממנו אות, כי כל מי שאומר משהו לגבי העתיד, אז הוא צריך אות ומופת, לתת אות ומופת שדבריו אמת. ולכן הוא לא רוצה שינקום מזכויותיו בעולם האמת. אז אמרו לו, לא נבקש ממך אות, רק תגיד לנו מתי בן דוד בא. יש שאלה למה באמת שאלו את רבי יוסי בן קיסמא מתי בן דוד בא. אז יש דעה שאומרת שרבי יוסי בן קיסמא בקבלה כאילו ניצוץ דוד בן ישי, והוא אומר להם לכשיפול השער הזה ויבנה ויפול ויבנה ויפול ואין מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא. טוב, השאלה היא מה זה השער הזה, ייבנה ויפול, ייבנה ויפול ואין מספיקים לבנותו עד שבן דוד בא. אני לא אכנס לזה כרגע, אבל הוא ממשיך. הם אומרים לו, רבנו, תן לנו אות. הוא אומר, לא כך אמרתי לכם, שלא תבקשו ממני אות. אמרו לו, אף על פי כן, ואמר להם רבי יוסי בן קיסמא, כשאתם קוברים אותי, כן, תקברו אותי עמוק בתוך האדמה. למה? שאין לך כל דקל ודקל בבבל שאין סוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל שאין סוס מדי אוכל בו טבע. אומרת הגמרא, אומר רש"י, כן? שאין סוס מדי אוכל בו תבן, שמוציאים ארונות חוץ לקרקע ועושים מהם אבוסים במלחמת גוג ומגוג. שאין לך כל דקל ודקל בבבל שאין סוס פרסי נקשר בו, אומר רש"י, כלומר עתידים פרס ומדי. שימו לב, פרס ומדי זה איראן, שינתה את השם שלה מפרס, פרס לאיראן ב-1939, הם הזדהו עם היטלר, פרוץ מלחמת העולם השנייה, 1939, הם טענו שהם מגזע הארי, the Aryan race, הם סבורים שהם לא ערבים רגילים, אנחנו יודעים את זה שבעצם הם טוענים שהם לא, יש הבדל בין הסונים לבין השיעים, השיעים רואים את עצמם לא כגזע ערבי, אלא כגזע הארי. יש לזה מקורות גם אצלנו, למשל ב... מגילת אסתר אנחנו רואים שהמן הוא האגגי, המלכי, מה הוא עושה בפרס, למעשה איך הגיע בדיוק המלך לפרס. הם טוענים שבאמת היה איזשהו שבט, שבט הברי-ברי שנדד מבווריה גרמניה בנדידת השבטים לפני אלפי שנים, ועשה את מסלולו דרך יוון, אירופה, מגרמניה דרך יוון והלאה לכיוון אסיה. וחלק מהם נשארו באזור פרס, והם המשיכו לאזור הגנגס, לאזור הודו, והם רואים את עצמם כגזע הארי. אז לכן, בתקופת השעה שינו את השם מפרס לאיראן, איראניאן. שאין לך כל דקל ודקל לבבל של סוס פרסי נקשר בו, ואין לך כל קבר וקבר בארץ ישראל ש... כן? נתחיל את זה כך, כלומר, עתידים פרס ומדי לבוא על בבל ולעוקדה, ונמלט כל ארץ בבל סוסים פרסיים וסוסיהם, ומשם עולים על ארץ ישראל ולוקדים אותה. זאת אומרת, אנחנו מבינים ככה, מלחמת עולם שלישית מתחילה, יש שלוש מלחמות עולם, כמו שאומר החפץ חיים. מלחמת עולם ראשונה, זה מלחמת גוג ומגוג הראשונה. מלחמת גוג ומגוג השנייה, גם כן, מלחמת עולם שנייה. הן מופיעות ביחזקאל, ל"ז ול"ח. מלחמת עולם שלישית, בזכריה י"ד, ובמלחמת העולם שלישית היא מתחילה כך, הפרסים כובשים את עיראק, לוקדים את בבל, בבל זה עיראק,
ונמלאים כל ארץ בבל סוסים פרסיים. מה זה סוסים בדורח באחרית הימים? סוסים זה טנקים. אז מה זה שאין לך כל דקל ודקל בבבל של סוס פרסים? כשארבעה איפה קושרים את הסוסים לדקלים, שזה בעצם החניונים. אז אין לך כל חניון וחניון בעיראק שאין סוס, שאין טנק איראני חונה בו. משם עולים על ארץ ישראל ולוקדים אותה. לוקדים אין הכוונה כובשים, אלא לוקדים, הכוונה היא סוגרים מכל הכיוונים ולוקדים אותה. אנחנו רואים את האיראנים היום מנסים ללכוד את ארץ ישראל, גם בגזרה הסורית וגם דרך עזה, לבנון, כל מקום מנסים ללכוד, ובסופו של דבר השאלה אם מה יקרה, אז שימו לב, זה אחד מהמהלכים. מיד אחרי זה הגמרא ממשיכה, אמר רב, אין בן דוד בא עד שתתפשט המלכות על ישראל 9 חודשים, שנאמר, לכם יפנה מעדת יולדה, ילדה ויתר רחב ישובון לבני ישראל. שימו לב, הנקודה היא שזה פסוק במיכה, ורשי עומד, אומר, המיכה ה', ועמד וראה בעוז השם. הוא מייחס את זה דווקא למשיח בן דוד, אומר, אוקיי, היינו 9 חודשים, וכן התמסרון כי עידן דיאלתה למילד. עם ישראל התמסר, כל העולם כולו יהיה נתון תחת שליטתה של איזושהי מלכות, כמו שאומר רב. אנחנו לא יודעים מהי המלכות הזאת עכשיו, בשלב הזה, אנחנו תכף נברר את זה. במשך 9 חודשים שנאמר, לכן יתנה מדת יולדה, ילדה ויתר רחב ישבון בני ישראל. זאת אומרת כך, אם ניקח את ציר הזמן, ונקבע בציר הזמן, נקודה X, משיח, בא, פה, 9 חודשים קודם לכן, איזושהי מלכות תתפשט על כל העולם כולו ותשלוט על כל העולם כולו. אז כמובן שיש אנשים שמתוך ההקשר בדברי הגמרא שמדברת על איראן לפני כן, או מדברת על פרס לפני כן, סבורים שכנראה מי שישלוט בכל העולם כולו 9 חודשים. אבל זו טעות. זה לא נכון. לא ניתן ללמוד את זה מההקשר. אנחנו קודם כל יודעים, קיים מלן, אדון יצחק אברבנאל כותב בספר ישועות משיחו, שכל מקום שכתוב מלכות סתם, זה מסורת בידי חז"ל, הכוונה היא למלכות רומי הרשעה. כך הוא כותב בספר ישועות משיחו. וכן אנחנו מוצאים את דברי רב האלו שמופיעים כאן בגמרא בפרק חלק, מסכת סנהדרין, מופיעים גם במקום אחר בש"ס. ומשם אנחנו יכולים לפשוט בבירור מי אותה מלכות. אז אם אני אסגור לרגע את מסכת סנהדרין, ואני אפתח את מסכת יומא דף י', נראה דבר מעניין. אמרה מסכת יומא דף י' אומרת, נפתח את זה, סליחה על העיכוב, אמרה במסכת, במסכת יומא, שנייה, אני אומר את זה כדי לחסוך לנו בזמן, תכף אני אקריא לכם את זה כשאני אמצא את זה, אבל אני אגיד לכם כך, אמר רב עתידה פרס שתיפול לפני רומי 9 חודשים קודם ביאת משיח צדקנו. זאת אומרת, אותה מלכות שתשלוט 9 חודשים עד ביאת המשיח, אגב, זה חבלי הלידה, כמו כל לידה אחרת, כן? האישה, ההיריון, המשך של ההיריון הוא 9 חודשים, כך לידת הגאולה היא בעצם כמו נמשל, בדרך של משל ונמשל, נמשלת להיריון, וחבלי משיח זה בתום 9 חודשים, צירי הגאולה. למעשה, כך אתה תמצא לי את זה כאן, תמצא לי דף י', אני בינתיים מדבר. באמת הגמרא במסכת יומא שואלת על דברי רב, תדע פרה שתיפול לפני רומי, 9 חודשים קודם ביד משיח צדקנו. שואלת הגמרא, בנויי ביד, הנה, אמר רב, תדע פרה שתיפול לפני רומי. אמרו לי רב קנה ורב אסי לרב, בנויי ביד סיטורי, מי שבנה את בית המקדש, זה הפרסים, בית המקדש השני, כן? כה אמר השם לכורש משיחות, אתה תבנה את ביתי, כורש נותן
לפלא המקדש, לעזרה ונחמיה, והם הולכים ובונים את בית המקדש השני, אז יש זכויות לפרסים. הם בנו את בית המקדש השני. וכי הפרסים שיש להם זכויות שבנו את בית המקדש, תמכו בבניין בית המקדש, הם יפלו ביד מי שסתר את בית המקדש? בידי הרומאים, הבנוי ביד סטורי, הבונים ביד הסותרים? אומרת הגמרא, כן, גזירת מלך. האמת היא שבגמרא עצמה יש דעה נוספת, יש את דעת רבי יהודה. ודעת רבי יהודה אומר לא, רבי יהודה בר אלאי אומר, עתידה רומי שתיפול ביד פרס. והוא אומר, קל וחומר, ומה המקדש ראשון שבנאו בני שם והחריבו הכסדים, כן? נפלו הכסדים ביד הפרסים, מקדש שני שבנו הפרסים והחריבו הרומאים, אינו דין שיפלו הרומאים ביד הפרסים? אבל הוא עושה איזשהו קל וחומר, לא ניכנס לזה, אני רק רוצה לומר שיש דעה אחרת שאומרת שעתידים הרומאים ליפול לפני הפרסים. אבל באמת באמת שני הדברים דברי אלוקים חיים, גם דברי רבי יהודה בר אלאי וגם דברי רב. אלא מה שאנחנו בדרך כלל בכל מקום אנחנו הולכים כדברי רב, מכיוון שרב הוא חי במשך 400 שנה, הוא היה גם מאחרוני התנאים וגם מראשוני האמוראים, ואז ליאון בתר בתראי, אנחנו הולכים אחרי האחרונים, ולמעשה יוצא שיהיו פה סבבים. סבב ראשון באמת, אתם יודעים, הפרסים לנצח, ואחרי זה סבב, בסבב הסופי, עתידה פרס ליפול לפני רומי, תל חודשים קודם ביד משה הצדיקים. עכשיו אנשים שואלים אותי, מי זה אותה רומי? מי זאת אותה מלכות רומי? התשובה היא שבאמת רומי זה לא מה שאנחנו חושבים, זה לא הנצרות, כי הנצרות זה בעצם, בואו נזכור, היא לא החריבה את בית המקדש השני. מי שהחריב את בית המקדש השני זה הקיסרות הרומי, והם אליליים, פגנים, שעובדים את כל מיני פסלים למיניהם, את ג'ופיטר וכל מיני אלילים אחרים. למעשה את הסמך מהם הייתי אומר, את לוסיפר, ככה הם, זה מה שהם עובדים. ולמעשה רומא נכבשה מאוחר יותר על ידי הנצרות. כרגע ישנם שלבים אחרים בהיסטוריה שאנחנו עדים אליהם, שלמעשה רומא רוצה לחזור ולכבוש מחדש, רומא פגנית, את הנצרות. וכן אנחנו רואים לזה עדויות בוותיקן, שהוותיקן נכבש על ידי האילומינטי, על ידי רומא הפגנית האלילית. יש לזה עדויות למחביר, גם בדורנו, אנחנו יודעים שהאפיפיור האחרון, פרנסיסקוס הראשון, בשנת 2014, ביוני 2014, התפלל את תפילה בוותיקן ללוסיפר. זאת אומרת, הוותיקן כבר בכלל לא מאמין לא בתנ"ך, באלוקי התנ"ך, ולא בנבואות או בחזון התנ"כי. הם מאמינים במשהו אחר לגמרי, הייתה שם איזושהי החלפת משמרות. לכאורה נוצרים קתולים אמורים להאמין בתנ"ך, הם מאמינים שימח שמו השם זכרו אותו האיש, הוא כביכול בנו של שם הוויה, והם מאמינים בחזון התנ"כי. אבל יש פה החלפת משמרות, והמסדר, זה המסדר הקלאסי, המסדר הלבן בוותיקן. אנחנו רואים שיש עוד מסדר לצד המסדר הלבן, וזה מסדר הישועים. מסדר השחור. והאפיפיור בשנת 2013 הייתה החלפת משמרות. בנדיקטוס ה-16 התפטר מתפקידו, וזאת הפעם הראשונה בהיסטוריה של הוותיקן שאפיפיור מתפטר מתפקידו. זה אפיפיור שבאמת היה נוצרי קתולי שהאמין בחזון התנ"כי לפי הבנת הגויים. אבל מה שנכנס במקומו זה חוכא ורגוליו, שהוא בעצם מהמסדר השחור. הוא מאמין בלוסיפר, ולמעשה הוותיקן נכבש על ידי האידיאולוגיה של האילומינטי. אם כן, יש הבדל גדול, ולא להתבלבל, בין איטליה, שהיא בעצם, האזרחים באיטליה הם נוצרים קתולים, לוותיקן, שזה מדינה בתוך מדינה, וזה מדינה עם אוטונומיה, שהיא בעצם כבר לוסיפריאנית, נכבשה על ידי מסדר הישועים השחור בוותיקן. אגב, רק לידיעתכם,
הוותיקן עצמו, מסדר הישועים בוותיקן, זה נראה כאילו נזירים למיניהם כביכול, אבל זה לא בדיוק נזירים, זה ראשי המאפיה העולמית. הם כשלעצמם זה מין צבא לכיבוש העולם. איך אומר לפייט, אנחנו מבינים היום שרומא הפגנית הזאת היא בסופו של דבר תגיע לשליטה עולמית. ורק כדי לתת לכם טיפ טיפה, אנחנו יודעים שיש ארבע גלויות. גלות בבל, זה הגלות הראשונה. מיד אחריה באה גלות פרס, גלות יוון אחריה וגלות רומא. כשאנחנו רואים שגלות רומא היא בעצם הגלות הארוכה ביותר כאורך הרגליים, כי כמו שאנחנו רואים את זה בספר דניאל, שנבוכדנצר חולם איזשהו חלום, ובחלום הזה הוא מחליט לא לגלות את חלומו לכל חכמה ויועציו, והוא מבקש מהם מכל החכמים וכל היועצים שלו לגלות לו גם את החלום וגם את פתרונו, והם בעצם לא מצליחים עד שבא דניאל ומגלה לו בחלומך ראית צלם גדול, הצלם הזה הראש שלו הוא ראש מזהב וזה אתה, ומיד אחריך תבוא מלכות אחרת, הקדוש ברוך הוא מגלה לך מכאן ועד סוף ההיסטוריה את כל המלכויות שימלכו עד למלכות האחרונה שתינתן לצום קדושים, שתינתן למלכות בדוד הנצחי. מיד אחרי ראש הזהב, שזה אתה, תבוא מלכות אחרת שהיא מלכות הכסף, שהיא מלכות פרס. ומיד אחריה תשלוט מלכות נוספת שהיא מלכות יוון, שהיא מלכות הנחושת. ואחריה תבוא מלכות נוספת, מלכות הברזל, וזה מלכות רומי שחרשה את בית המקדש במחרשות של ברזל. והיא ארוכה, הגלות הזאת תהיה ארוכה, גלות רומי, כאורך הרגליים שהן ארוכות. אבל האצבעות עצמם, חלקם מחרס וחלקם מברזל, והם ינסו להידבק. ובסופו של דבר, למעשה הרגליים עצמם הם חלקם מחרס וחלקם מברזל. החרס מסמל את ישמעאל, את המוסלמים, והברזל את רומא. ולמעשה הם מנסו להידבק, תרבות המערב יחד עם תרבות המזרח, הם מנסים להידבק יחד כדי להעמיד את צלם המלכויות. אבל בחלומו של נבוכדנצר המלך בבל, הוא רואה אבן קטנה נעתקת מהר, והאבן הקטנה הזאת נופלת לרגלי הצלם ומפוררת אותו. ולמעשה מה שקורה זה שאותה אבן קטנה זה מלכות בית דוד, אבן מעשו הבנים הייתה לראש פינה, זה דוד המלך, דוד המלך, המשיח בן דוד שיוצא מחלצה, דוד המלך הוא אבן הפינה, הוא הניח את אבן הפינה לבניין בית המקדש, הוא אומר, אם אתן שינת לעיניי לאפפיי תנומה עד אבני משכן להשם, כן, משכן לאביר יעקב, מה אני יושב בבית הארזים שלי והקדוש ברוך הוא יושב באוהלים, אז לא, הוא רצה, הניח את הרעיון הזה של לבנות את בית המקדש, ולכן הוא נחשב לאבן הפינה. כן, אז למעשה אותה אבן קטנה זה דוד, זה משיח בן דוד, שהוא נעתקת מהר ונופלת לרגלי הצלם, צלם המלכויות, ומפוררת אותו. היא מפוררת את האחדות שיש בין מדינות המזרח למערב. בעצם האחדות הזאת של המדינות זה בעצם האומות המאוחדות, הליגה הערבית עם מדינות המערב שיחד יצרו את האומות המאוחדות. הצלם הזה בעצם מעמיד את האדם במרכז ומסיר את הקדוש ברוך הוא ממרכז הבריאה. זה בעצם הצלם, פסל המלכויות. אנחנו צריכים להבין שיש כאן מלחמה עתיקת יומין. המלחמה עתיקת היומין הזאת מתחילה אי שם עמוק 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 בהיסטוריה. למעשה אברהם אבינו, לא יודע אם אתם שמעתם על הארגון שנקרא ארגון הבונים החופשים, והראשים שלהם זה בעצם האילומינטי, מדרגה 1 לדרגה 30 זה בעצם הבונים החופשים, ומדרגה 31, 32, 33 זה בעצם האילומינטי, זה הפירמידה העליונה, המשולש העליון של הפירמידה, הם השליטים שלהם. אגב, יש שליטי השליטים, שזה בעצם הקבל, וזו עוד איזה קבוצה של
בערך 150 איש, שהיא בעצם ה, מה שנקרא היהלום שבכתר שלהם, שהם בעצם ה, המחליטים. למעשה המלחמה הזאת, מלחמה עתיקת יומין. הבונה החופשי הראשון מבחינתם של הבונים החופשיים זה נמרוד. נמרוד הוא הבונה החופשי שלה בתקופה הפרה-היסטורית. וכמובן, הוא רצה, מה הוא רוצה לבנות? הבה נבנה לנו עיר ומגדל. הם רוצים לבנות עיר ומגדל כדי להילחם בקדוש ברוך הוא. מי נלחם בנמרוד? אברהם אבינו. ממשיך דרכו של נמרוד זה פרעה. גם פרעה היה בונה חופשי, וגם הוא בונה חופשי פרה-היסטורי. הוא בעצם ממשיך לדרכו של נמרוד, נלחם רוצה את השליטה, לשים את האדם במרכז, וגם נמרוד, גם פרעה עשה את עצמו אלוה כמו נמרוד, ולמעשה הוא בונה את הפירמידות. מי נלחם נגדו? משה רבנו. על נבוכדנצר, עם אותה אידיאולוגיה, ראש הזהב של הצלם, מה יש לו באותו ראש? איזה מין אידיאולוגיה יש לו? את מגדל בבל, מה הוא רוצה? גם כן, להפוך את האדם לאלוהה, ולמעשה הוא בנה לעצמו את הצלם שכל אומה הייתה צריכה להשתחוות, לשלוח נציגים להשתחוות לצלם המלכויות שבנה נבוכדנצר, שולט בכיפה, שולט בכל העולם. ושוב פעם, האדם במרכז, אלוקים, הוא שר מהמרכז, האדם שולט בהיסטוריה, ומי ששולט בעולם, שולט בכיפה, שולט בעולם, הוא שולט בכל המראות ההיסטוריים. אלוקים לא בתמונה. מי שנלחם בו, שוב פעם, זה האידיאולוגיה של דניאל, שמבקש לנשק את הצלם, מוציא בולעו מפיו, מוציא את שם השם המפורש, כי הצלם הזה מדבר ואומר, אנוכי השם אלוקיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים. אנחנו נמצאים בדור שבו ישנה את אותה אידיאולוגיה, כמו של נמרוד, וכמו של פרעה, וכן כמו של נבוכדנצר מלך בבל, האידיאולוגיה של האילומינטי. הם מדברים על סדר עולמי חדש. מה זה סדר עולמי חדש? סדר עולמי חדש זאת אידיאולוגיה של קבוצת אנשים שרוצים להמשיך את אותה אידיאולוגיה של ליצור ממשלה עולמית אחת ודת עולמית אחת. הם לא מאמינים בקדוש ברוך הוא. למעשה הם רוצים להציב את השליטה שלהם, הם רוצים לשלוט על בני אדם. לא רק לשלוט על בני אדם, אלא יותר נכון גם לדלל את אוכלוסיית העולם. ב-90%. וכדי להוביל לשליטה הזאת, לממשלה העולמית האחת הזאת, הם פועלים בדרכים נסתרות. למעשה השיטה שלהם היא ליצור בעיות, מצד אחד, בצורה נסתרת, ולבוא ולהציע את הפתרונות, ולהוביל לאט לאט למה שהם מכנים סדר עולמי חדש. אני יכול לומר לכם שהיום בדור שלנו, הספרות שלהם שהייתה סודית, היום כבר היא ידועה, מסיבה אחת, כיוון שאנשים שהיו שייכים לבונים החופשיים נפטרו מן העולם, והשאירו נכסים לנכדים שלהם, לנינים, וכולל את הספרייה שלהם. היום אנחנו יודעים מתוך הספרים של הבונים החופשיים, מתוך הספרים של האילומינטי, שהם בעצמם, מה האידיאולוגיה שלהם, מה הכוונות שלהם. איך הם מפרשים את התנ"ך? אני לא רוצה לזעזע אתכם, אבל כך הם מפרשים את התנ"ך. לשיטתם, התנ"ך נכתב על ידי חכמי קדם שהניחו סוד איך להשתלט על האנושות ולהפוך להיות אלוהי ההיסטוריה. הם טוענים שאדם וחווה היו בגן עדן של שוטים. הם בעצמם הם האמינו בשם הוויה, אבל למעשה הם היו בורים ומאמינים ותמינים, ובא לוסיפר הסמך מהם, השטן, הנחש, ונתן להם את האינטלקט ונתן להם את הידע איך to set them free, להפוך אותם לחופשיים ולצאת מתוך מעגל הבורות ומתוך מעגל האמונה ולהפוך להיות שליטי העולם. מה האסטרטגיה? עץ הדעת טוב ורע. מה זה עץ הדעת טוב ורע? אגב, מה שאני אומר לכם כרגע זה כמעט כל קאט של העידן החדש מלמדת את הדברים, כך היא פותחת, כך היא מתחילה, וזה בדיוק העניין שהיום בעידן החדש אנחנו מוצאים את אותה אידיאולוגיה שחוזרת על עצמה,
אנחנו יודעים שהמקור שלה זה אילומינטי. הם טוענים שבעצם עץ הדעת טוב ורע זה כך, יש את האיש ויש את האישה. האישה היא בדרך כלל יפה, אז צריך לחסות את עצמנו מבחוץ, זה העיר, המעגל. צריכים לחסות את עצמנו עם אנשים טובים ולרפא את עצמנו עם אנשים כמו בטהובן, מוצרט ולא יודע מה, שופן, יודע מה, משה מונטיפיורי, זאב ז'בוטינסקי וכל מיני אישים מכובדים, ולרפא את עצמנו כדי לחשב בעיני האנושות כטובי האנושות, כבונים את החברה, כתורמים לחברה, ככה אנחנו לא נתפסים כאויבי האנושות. אבל המגדל שנמצא בתוך העיר, בתוך העיגול, וכביכול הזכר, הוא בעצם חותר תחת האנושות כדי להשתלט על ממשלות ולהוביל לממשלה עולמית אחת. זאת האידיאולוגיה, האיזונים בין טוב ורע, בין זכר ונקבה, ולמעשה כביכול העיגול זה כביכול העיר, ובפנים המגדל. אגב, שתדעו שכל עיר שאנחנו רואים את האובליסק, ככה זה נקרא, המניומנט הזה, המגדל הזה, שכמו שנמצא בוושינגטון DC, או נמצא במצרים הפרעונית, או נמצא בכל מיני ערים אחרות בדובאי, או כל מיני ערים אחרות בעולם, אז זה אומר לנו דבר אחד, שהעיר הזאת נבנתה על ידי הבונים החופשיים. הנקודה היא מה הסיבה, מה השקפת עולמם של אותם אנשים? הם סבורים שכדור הארץ יש בו, אמנם זה נס, שיש בו חיים. כמובן לא מאמינים באלוקים. אבל הם סבורים, מאמין שמוצא אדם מהקוף, דרווין צודק, ובעצם אנחנו רק סוג של חיות. ואם זה כך, אז כמו שבשדה האנושי, אנחנו רואים, בג'ונגל, אנחנו רואים מאבק, החזק שורד, החלש נכחד, מלחמת המינים בטבע, ואותו דבר, זה גם צריך להיות בשדה האנושי. כמו שעשה עם מחשב השם זכרו היטלר באירופה. החזק שורד, החלש נכחד. גם הוא דיבר על סדר עולמי. הוא לא דיבר על סדר עולמי חדש, הוא דיבר על סדר עולמי. הנקודה היא שמה שהם סבורים זה אנחנו חייבים. האדם עצמו הוא אויב הטבע. הוא אוכל את אוצרות הטבע. הוא משתמש בפריון ויוצר קרע באוזון ויש קרינה שנכנסת לתוך כדור הארץ ובעצם מזיקה לבריאות של בני אדם ועוד. אנחנו, הדלק הולך ועוזל, אנחנו יוצרים זיהום תעשייתי, פולושן, אנחנו נושמים חמצן, פולטים חמצן דו-חמצני, גורם להתחממות גלובלית של כדור הארץ, להפשרת שלגים, לאסונות טבע. האדם הוא אויב הטבע. והנס הזה שבכדור הארץ שיש חיים לא הולך להימשך. אוטוטו הטבע יאבד את האיזונים שלו, מכיוון שהם מאמינים בטבע והם אינם מאמינים באלוקים על טבעי, למעשה מאשימים את היהדות בהמצאת אלוקים מעל הטבע, מחוץ לטבע, שבעצם הנצרות והאסלאם כביכול הם יוצאות עם כתף ימין וכתף שמאל, או שני הידיים, שני הזרועות של היהדות. ובעצם היהדות היא זו שבישרה את המונותואיזם ואת האל האחד, האל-טבעי. אז, והם הרי נגד החזון הזה, כי הם סבורים שאין משהו מחוץ לטבע, אלא רק יש את ה-supreme power of nature, את הכוח הרוחי בטבע. לכן האדם הוא אויב הטבע, צריך לדלל את אוכלוסיית העולם לפני שאין ברירה, כאילו זה מלחמת הישרדות, החזק שורד, החלש נכחד, ומי זה החזק? כמובן, הם החזקים. הם יחליטו מי יחיה ומי ימות, ולמעשה הם מבינים שחייבים לדלל את אוכלוסיית העולם, וגם צריך לכנס את בני אדם, ולא לתת להם להתפשט בתוך המרחבים של עולם הטבע, אלא פשוט לכנס אותם לתוך ערים, כדי שיהיה אפשר גם בקלות לשלוט עליהם, גם בקלות וגם כביכול לתת לאימא האדמה ולאימא הטבע את האיזונים שלה. ומה שאנחנו רואים היום, אנחנו עדים היום לתופעה שכולם ככה מרמים גבה ולא יודעים איך להתמודד ואיך לאכול את המצב הנוכחי. אני רוצה לומר לכם שכל הסיפור הזה של קורונה זה לא מקרה. זה לא דבר שפתאום הייתה איזה טעות באיזושהי מעבדה,
ביוטכנולוגית בוואן, ופתאום נפלה איזושהי מבחנה, וזה קרו דברים. לא, זה לא כך. יש פה זדון, הכוונה הייתה בהחלט לדלל את אוכלוסיית העולם, זה חלק מתוכנית. אפשר להביא הרבה ראיות לכך שבעצם ידעו את הדברים, ידעו את הדברים מראש. אני לא רוצה להתחיל למנות את כל הראיות שמידעו את הדברים מראש, אבל ידוע לנו שבאמת המעבדה הצבאית שמייצרת לביוטכנולוגיה, שהתבודדה את עצמה שלושה שבועות לפני שאנחנו ידענו להגיד את המילה, או ידענו לדבר על קורונה בכלל, עולם בכלל ידע על מגפה שעומדת להתפרץ. כבר אז ראינו שהמעבדה הזאת בודדה את עצמה, זאת אומרת הם ידעו משהו, וזה בעצם איפשהו זה פשעים נגד האנושות, הם ידעו והסתירו משהו. יש הרבה ראיות לכך שיש איזשהו סרט דרום קוריאני שכבר יצא בשנת 2018. בשנת 2018, אבל כולנו מבינים שכדי ליצור סרט זה לוקח איזה שנה, שנה וחצי עם שחקנים וכולי. ובסרט הזה מתנהל איזשהו שיח בין שתי נשים, והאישה אחת אומרת לשנייה, תשמעי, הצלחנו לפתח וירוס קורונה, השבחנו אותו, הנדסנו אותו, והוא, היכולת שלו להדביק היא יכולת הדבקה מאוד מאוד גבוהה, והוא יכול כביכול לדלל את אוכלוסיית העולם ב-90%. גם מה שהיא אומרת זה שבעצם זה הולך לתקוף את מערכת הריאות, ובמשך שבועיים זה נקלע תוך 5 דקות מרגע ההדבקה, וזה דוגר במשך שבועיים, ואחר כך זה מתפרץ כמגפה. המגפה הזאת יכולה להיות קטלנית, ויכולה, בסרט עצמו זה מופיע גם כן כמין פצצה שמניחים אותה איפשהו באיזשהו בית ספר. יש שם איזה סיפור מקומי, אבל רואים שהפלטפורמה הזאת או החשיבה הזאת הייתה קיימת כבר לפני כן. אנשים ידעו היטב על, גם על ציפור יש עם מגפה, וידעו היטב מה הם עושים. אנחנו גם רואים למשל מפעל שנקרא L3, אנשים השקיעו בתחילת ינואר השנה, שנת 2020, המון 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 כספים, מיליארדים של כספים, איזשהו מפעל לייצור פצצות, לייצור, סליחה, מסכות. והשאלה היא מאיפה הם ידעו, מה הם ידעו, בימים כתקנה, מי משקיע במפעל למסכות? כנראה שהם ידעו דברים שאנחנו לא יודעים, הם חשבו שהם יכולים לעשות מזה הרבה כסף, כי הם כנראה ידעו מה הולך לקרות. אולי הם מקורבים, אז הם יודעים מה הולך לקרות. אנחנו יודעים שיש ראיות לכך שגם ביל גייטס ידע מכל הסיפור הזה, התחיל לדבר על דילול האוכלוסייה, כבר על הצורך לדילול האוכלוסייה העולמית, כיוון שיש רק 5 טון לכל אדם על פני כדור הארץ, ואוטוטו יש התחממות גלובלית של כדור הארץ, יש צורך לדלל את האוכלוסייה, ולכן צריך ליצור חיסון, וקסין, כדי כמה שיותר איפשהו לנסות לדלל את יכולת הפריון של המין האנושי. האידיאולוגיה הזאת הייתה קיימת בארצות הברית. בוא נאמר שאחרי מלחמת העולם השנייה, כשהיטלר נוצח, אז הוא נוצח מיליטנטית, הוא לא נוצח קונספטואלית, מבחינה רעיונית. הוא דיבר על סדר עולמי, הוא רצה לכבוש את אירופה ומשם אחר לכבוש את כל העולם ולכת כל העולם תחתיו אחרי גזע הארי. היה שינוי. השינוי הוא לא שהאידיאולוגיה של היטלר נשארה, היא עברה למערב. בסדר עולמי, אבל סדר עולמי חדש, שבו לא גזע הארי שולט, והגזע הנחיתי זה הגזע היהודי, אלא הטייקונים, אנשי ההון והשלטון, מי שהוכיח את עצמו במלחמת ההישרדות, והרי מה זה אנשי הון, מה זה אנשי שלטון? אנשי שלטון זה מי שהעם והמון העם, המולטטות, בחרו אותו, אז הוא מטובי האנושות, הוא המנהיג. וכן העשירים ששרדו במלחמת ההישרדות והגיעו להישגים כלכליים עם הטייקונים, אז הם הטובים, השורדים, ולכן אנשי ההון והשלטון הם בעצם
טובי האנושות, ואילו דלת העם, אותם צריך לדלל. אל תדאגו, אנחנו לא מאותם אנשים שצריכים להישאר. המטרה שלהם היא לדלל ב-90% את אוכלוסיית העולם. אגב, אפשר לראות את זה, אפשר לראות את האג'נדה שלהם. היא מופיעה באיזושהי גבעה בג'ורג'יה, עם הרבה, כתובה על הרבה סלעים, את עשרת הדיברות של האילומינטי, דילול האוכלוסייה ב-90%, להחזיר שטחים לאים הטבע, ועוד ועוד כל מיני דברים אחרים, עשרת הדיברות של האילומינטי. הם לא מסתירים את הדברים, הם רק מסתתרים, אבל הם לא מסתירים את האג'נדה. אפשר גם לקנות ספר בשם אג'נדה 2030 של האום, עולה 45 שקל, דולר, ואפשר לקרוא בפירוש, הם לא מתביישים מאף אחד, לא ממני ולא ממכם, המטרה היא דילול אוכלוסיית העולם ב-90%. כמו שאנחנו רואים, אני אסביר יותר, הנושא של הקורונה, למעשה זה השבחה במעבדות של וירוס בשם קורונה. הווירוס הזה הוא וירוס מדבק מאוד, אבל הוא לא וירוס קטלני. הוא הושבח על ידי וירוס בשם סארס בשנת 2003, את המגיפה של וירוס סארס, שהוא קטלני מאוד, אבל הוא לא מדבק. מה שהם עשו זה, הם עשו איזושהי סינתזה כלשהי בין שני הווירוסים הללו, כדי ליצור וירוס א' קטלני, בית מדבק מאוד, ובמקביל, מה שאנחנו רואים, אנחנו יודעים שוואן ב-31 באוקטובר הפעילו שם את G5. G5 זה למעשה, אתם יודעים שאנחנו משתמשים בטכנולוגיה מתקדמת, אנחנו משתמשים באייפונים, אז אנחנו משתמשים ב... זאת אומרת, G4 בארץ, או G3, G2, אבל בעצם ה-G5 זה לא קפיצה, זה לא קפיצת מדרגה אחת, זה נראה כאילו, זה נראה תמים, זה נראה קפיצת מדרגה אחת. זה כבר נשק צבאי לכל דבר ועניין, משתמשים בו בצבא כנשק לכל דבר. צריך להבין דבר אחד, שהיום בעידן החדש, שם המשחק זה תדרים. אם אני רוצה לשנות לטיל חכם את הכיוון, אז אני משתמש בתדר כדי לשנות לו את הכיוון ושלא יפגע בנו. או אם אנחנו רוצים לשלוט באינפורמציה של האויב, אז אנחנו משתמשים בתדרים. למעשה גם מתחת למים משתמשים בסונאר, כדי, הרבה פעמים יש כל מיני לוויתנים או דולפינים מתים, שכל האיברים הפנימיים שלהם התפוצצו ומצאים, עולים לחוף בהמוניהם. וכשאזרחים מגיעים לראות מה זה התופעה הזאת, אז הצבא מרחיק אותם מסיבה אחת, כי זה פיילוטים של הצבא, זה לא בארץ, אבל זה בעולם, רואים את זה ברחבי העולם, מסיבה אחת, כיוון שגם מתחת למים, כדי להתמודד עם צוללות אויב, ההתמודדות היא על ידי תדרים, זה נקרא סונאר, כדי להשבית את הצוות, הצוללת הנגדית של האויב. צריך להבין, היום אפשר על ידי תדרים לחסל. ה-FID שיש בארצות הברית, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל היום בארצות הברית עושים שביב אלקטרוני ביד, מזריקים את זה, זה בעצם מחליף את תעודת זהות הביומטרית. וזה בעצם גם, זה נחשב גם לתעודת זהות וגם לאיתורן, ואז יודעים בדיוק איפה אתה נמצא בכל רגע נתון. אז זה גם הקודן לפתיחת הדלת של הרכב או של הבית, זה גם אמריקן אקספרס או ויזה, כל דבר אחר. אבל שימו לב, זה גם כתובת, אם רוצים לחסל, אז שולחים תדר, כתובת מאוד מאוד מסוימת, אם האדם הזה לא מתאים לממשלה, ואנחנו בעצם נכנסים למין עידן כזה שבו עושקים את זכויות הפרט שלנו, מובילים אותנו בעצם לשלטון טוטליטרי, של שליטה מוחלטת, אנחנו חוזרים. מבחינתי, אני אומר את זה ככה, אנחנו חוזרים למצרים העתיקה ולשליטה מוחלטת של עבדות. כי מה שהיה, אומרים לנו חז"ל, הוא שיהיה. אהיה אשר אהיה, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא. נכון, אנחנו נכנסים, כפי שאמרתי, גם פרעה היה בונה חופשי, ולמעשה אפשר לקרוא לו בונה חופשי פרה-היסטורי. שהמטרה שלו הייתה ליצור שליטה עולמית תחת המלכות הפרעונית.
שמצרים היא הבכורה של המלכויות, והפירמידה היא, בקצה הפירמידה העליון זה השליטים העליונים, וככה בצורה היררכית עד לקצה התחתון של לבסיס של הפירמידה. הרחבה זה יתר העולם, לפי סדר החשיבות. למעשה אנחנו הולכים להיכנס למין עידן שבו בעקבות הקורונה אנחנו רואים שמדינות מבודדות, לא רק אנחנו מבודדים בתוך הבתים, אלא מדינות מבודדות אחת מהשנייה, על ידי שאין תעופה, אין ענף התעופה ככה קוצצים לו את הכנפיים, ויש כבר התמוטטות כלכלית, הייתי אומר, של כל ענף התעופה. מפסיקים לטוס ממדינה למדינה, נתק בין המדינות, ויותר מזה אפשר לומר שבעקבות זה גם אין תיירות, מלונאות, הבורסה קורסת, והשאלה אם כמה אפשר אחר כך לשקם את הנזקים שכבר נקלענו אליהם. זה סיפור לא קטן, כבר במקום, הגענו למקום ששאלה היא כמה עשרות שנים נצטרך כדי לשקם רק את הנזקים שכבר הגענו אליהם, פה בארץ ובעולם בכלל. אבל זה לא נראה שזה הולך לקראת שיקום, זה נראה בדיוק ההפך. תראו לעצמכם שאנחנו נכנסים כרגע לבתים, אנחנו אנשים מפסיקים לעבוד, התחבורה הציבורית מופסקת, ויש כבר כמעט 500,000 מובטלים. זאת אומרת, 500,000 מובטלים, אנשים שיוצאים לחל"ת, אנשים שכבר מתמחים בביטוח לאומי, והמדינות הולכות להישען על הרזרבות הכלכליות שלהם. השאלה היא כמה זמן, מה יהיה המשך. המשך הזה ילך ויגדל, ואנחנו היום מדברים על חזרה ללימודים, לשנת הלימודים הבאה. אז זה אומר שהצפי הוא שאין פתרון לנגיף הקורונה בזמן הקרוב, והתקופה הזאת הולכת להימשך קצת יותר משבועיים, הייתי אומר, וקצת יותר משלושה שבועות, ארבעה שבועות. זה הולך להתמשך לתקופה קצת ארוכה. אני חושב שבמצב כזה הממשלות התחילו לחיות על רזרבות שלהם, הם הגיעו להתמוטטות כלכלית, ולשם מובילים, מוביל האילומינטים, מוביל להתמוטטות של ממשלות ומדינות כדי ליצור ממשלה עולמית אחת. אגב, הם יצרו את הבעיה, אבל אתם לא יודעים את זה, אבל זה מתחת פני השטח. הם גם יציעו את הפתרון, סדר עולמי חדש, שלטון עולמי אחד. הגמרא במסכת סנהדרין, שהיא דיברה על שלטון עולמי שישלוט בכל העולם 9 חודשים, על צלם המלכויות הזה, שבסופו של דבר תעתק אבן מהר וטיפול לרגלי הצלם הזה, זה בעצם מה שהם בונים. הם בונים שליטה עולמית שלהם, של בני אדם, על ההיסטוריה האנושית. את הצלם הזה, את האלוהות הזאת של הסדר העולמי החדש, יסתור משיח בן דוד. כפי שאמרתי, אם אברהם נלחם נגד נמרוד, ומשה רבנו נלחם נגד פרעה, ודניאל נגד נבוכדנצר, מלך בבל, אז זה משיח בן דוד נגד הסדר העולמי החדש. למעשה, ההצלה של משיח בן דוד לא תהיה רק לעם ישראל, היא תהיה דרך עם ישראל, אבל היא תהיה לכל העולם כולו, מכיוון שבאמת העולם כולו צועד לקראת השמדה עצמית. אם אלוקים לא יתערב פה, אם אצבע אלוקים לא תתערב כאן לשנות את הכיוון של ההיסטוריה מהשמדה עצמית, אז השתלטות הרוע האנושי על המין האנושי, אז המין האנושי יאבד, כי הוא ישמיד את עצמו. אבל העולם הוא לא הפקר. אלוקים, אצבע אלוקים תיכנס פה, משיח בן דוד ייכנס פה כדי לשנות את הכיוון של ההיסטוריה מהשמדה להצלה. ובאיזשהו שלב, לפי התחזיות שהגמרא מדברת עליהן, 9 חודשים שליטה של מלכות רומי הרשעה, פגנית, אלילית, שכפי שאמרתי, במה הם בדיוק מאמינים? הם מאמינים בשדים, הם מאמינים בחוצנים, הם מאמינים בחיצונים, יש להם קשר עם חיצונים. הם עושים כל מיני תקסים למיניהם מוזרים, שאני לא אכנס אליהם כרגע. אנחנו יודעים שבאריה 51 הם מתעסקים כל מיני פיתוחים למיניהם, עם חוצנים, עם חיצונים. אתם יכולים לומר, כן, מי אמר ומי לא אמר. רבותיי, הדברים ידועים, ידועים היטב ליודעים. ואני לא אכנס להבין מקורות והוכחות, וכל מי שפקח את עיניו וראה והבין, אז ממש מדובר בטכנולוגיה מתקדמת שאיננה ממקור אנושי, שמתפתחת אי שם באריזונה, אריה 51, ובעוד כמה מקומות אחרים בעולם. בכל אופן, מה שאני רוצה לומר זה ש... בואו נאמר את זה כך,
רומא עצמה, המהר"ל מפראג קורא לה חזיר. מאיזו סיבה? זה מלכות אדום. למה? סיבה אחת, כי היא עתידה להחזיר את המלכות למשיח בן דוד. משיח בן דוד, אומרת הגמרא מסרט סנהדרין פרק חלק, יושב בפתחה של רומי. למה? כי אומר הרב אליהו דסלר בחלק ג' שעתידה רומי להחזיר את המלכות למשיח בן דוד. הוא יושב על הפתח של המלכות הזאת ששולטת בהיסטוריה, כשהיא תצא מההיסטוריה, מי שנכנסת זה מלכות בן דוד שמחליפה אותה. לכן רומי נקראת חזיר. היא עתידה להחזיר את המלכות שנלקחה מעם ישראל על ידי מלכות בבל, והלאה פרס, יוון, רומי, ועד משך כל גלות שנות 2000, ועתידה לחזור על ידי משיח בן דוד. יותר מזה אני רוצה להוסיף, רבי משה דוד בואלי, תמיד חבר של הרמח"ל, כותב מחכמי איטליה בספר הליקוטים, שכיצד תהיה ביזת הים לעתיד לבוא. כיצד תהיה ביזת הים? הרי מה שהיה הוא שיהיה. כשמשה רבנו בא לגאול את ישראל, כשהקדוש ברוך הוא מתגלה אליו ואומר לו, ואם יאמרו לי מה שמו, מה אומר אליהם? אמר הקדוש ברוך הוא, יהיה אשר יהיה. כל תאמר בני ישראל, יהיה שלחני אליכם. אומר רש"י, אני איתכם, אני אהיה איתכם בגאולה העתידה, ואני איתכם בגאולה הזו. וכמובן, אז משה רבנו אומר לו, למה להזכיר להם את הגאולה העתידה, שעוד תהיה כאילו עוד גלות, להזכיר להם עוד גלות, הם עדיין ברצים הגלות הזו, אבל בכל אופן, יהיה אשר יהיה, זה חותמו של הקדוש ברוך הוא, אומר, הרי הקדוש בשער רוח הקודש, שמה שהיה הוא שיהיה. כל מה שאנחנו רוצים לדעת על הגאולה העתידה, נלמד מגאולת מצרים, הגאולה הראשונה. אחד מהדברים שצריכים ללמוד זה משה רבנו, הוא הגואל הראשון, מתחיל במצווה, אומרים לו גמור. לכן, משה רבנו הוא הגואל האחרון. אם תשאלו, כן, מה שהיה הוא שיהיה, ראשי תיבות, משה. ואם תשאלו, הרי הוא משבט לוי, הוא לא משבט יהודה. התשובה היא שנשמתו של משה רבנו עתידה להתגלגל בגוף מיוחס לשושלת בית דוד. ומשה רבנו הוא הגואל האחרון. אגב, האור החיים הקדוש הוא זה שאומר שמשה רבנו הוא הגואל הראשון, הוא הגואל האחרון, ולמעשה מה שהיה הוא שיהיה. זה, לכן היסוד הזה חוזר על עצמו. אנחנו הולכים להיכנס לעבדות, אבל לעידן שבו נשקות מאיתנו זכויות הפרט, ואנחנו בעצם נכנסים למין שלטון דיקטטורי של סדר עולמי חדש. העולם יסבול משואה, אבל בציון תהיה הפליטה. נכון שהם ידללו את אוכלוסיית העולם וחווי העולם, אבל פה בארץ ישראל, ארץ אשר עיני השם אלוקיך בה מראשית השנה ועד אחרית השנה, פה תהיה ישועה ופה תהיה גאולה. מי שיהיה פה ינצל. רק מה, בארץ ישראל עתיד להיות פחד גדול. אני שאלתי על מה שאומרים, מה שאומר נועם אלימלך. נועם אלימלך אומר שהוא מיתק חבלי משיח. השאלה היא מה זה מיתק חבלי משיח. הרי בסופו של דבר, מאז זמנו של הנועם אלימלך ועד היום, הייתה שואת אירופה, חי לפני 200 שנה, שואת אירופה, היו מלחמות ישראל, מלחמת יום הכיפורים, מלחמת העצמאות, מלחמת סיני, מלחמת השחרור, מלחמות ישראל רבות, מלחמת לבנון הראשונה והשנייה, מלחמת ששת הימים, הרבה מלחמות. מה זאת אומרת מיתק חבלי משיח? למעשה קיבלתי הסבר מהסבר חסידי של אחד מהאדמו"רים, שאמר לי שהכוונה היא שבארץ ישראל בתשעה חודשים האחרונים של חבלי משיח, של צירי הגאולה, שם בארץ ישראל יהיה רק פחד, פחד נורא. אבל פה לא תהיה שואה. שואה תהיה בעולם, אבל פה לא תהיה שואה. ופה תהיה הצלה, יהיה רק פחד גדול. מה תפקיד הפחד? הפחד עצמו, התפקיד שלו, בצרפתים כצרוף את הכסף ובחנתים כבחון את הזהב. הקדוש ברוך הוא צורף אותנו ובוחן אותנו. מי שיאמין בהבטחה האלוקית, אז הוא יישאר פה בארץ ישראל, למרות הפחד, כי הוא יחזיק חזק, יעקב חבל נחלתו, יחזיק בחבל, באמונה ובהבטחה, בנבואה, ובהבטחה התנכית,
שהקדוש ברוך הוא גואל ישראל, ברוך אתה השם גואל ישראל. אבל מי שלא יחזיק באמונה, בארץ האמונה, ארץ הנבואה, בהבטחה האלוקית, בדברי אלוקים חיים של התנ"ך, הבטחה שהקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, אז הוא פשוט יקום וירוץ החוצה, ייקח את המזוודות שלו ויעוף מפה. כל מי שהולך בדרכי טבע ולא בדרכי אמונה, פשוט יקום וילך, ייקח את המזוודות שלו וילך ישר למקום הסכנה, ישר לשואה העולמית, בלי לדעת. גם בלי לדעת. כאן, כפי שאמרתי, השארתי בקרבך המני ודל וחסו בשם השם. שארית ישראל אשר לא יעשו עוולה. למעשה, הפחד הזה הוא בעצם מין בירור. אבל מה התכלית שלו עבור אותם צדיקים שנשארים פה? לזכך אותנו. אנחנו הולכים להיכנס לעידן חדש, לעולם אחר, לעולם חדש. בסופו של דבר זה עולם של משיח, של שיבוד מלכויות, ומתקדמים לכיוון עולם שהולך להשתנות. הטבע האמיתי של הטבע זה לא מה שאתם מכירים. מה שאתם מכירים וחושבים שזה טבע, זה לא הטבע. זה הלא טבע של הטבע. אחרי החטא של אדם הראשון, הטבע התקלקל ואנחנו חיים את הקלקול הזה וחושבים שזה הטבע. לא, שרשרת המזון לא אמורה להיות, הרוע בטבע לא אמור להיות, לא כך נברא העולם. העולם בגן עדן מקדם היה בלי שרשרת המזון בטבע, בלי רוע. החטא גרם. לדעת תיקון החטא של אדם הראשון, אנחנו חוזרים לעידן אחר. חדש ימינו כקדם, שמח תשמח רעים אהובים כשמחך יצירך בגן עדן מקדם, וגר זאב עם כבש ונמר עם גדיר בץ. אני לא יודע אם אתם, כל מי שקרא את ישעיה י"א, פרק ישעיה י"א, נדבר על ביאת משיח צדקנו,